שלום. את רוצה שנעזור לך? לא, תודה מוטי, תן לך בריאות. את מכירה את הפרויקט החדש שלנו בשוק? מה זה? כל יום חמישי אנחנו באים רק כדי לעזור לסחוב. יופי, תודה מוטי. אז את לא רוצה עזרה? עכשיו לא, תודה אז רבה. שתדעי, אם תרצי תבקשי. תודה, איפה אתם? בשוק פה? כן, את רואה עם החולצות הצהובות האלה. יופי, בשורות טובות מוטי. תודה, תודה. אני סטודנט שנה ג' בירושלים. עברתי לירושלים שנה א', שוק מחנה יהודה, מקום מדהים והכל. ולא יודע, לאט לאט יש מבוגרים שצריכים עזרה עם סלים, התחלנו לעזור להם קצת פה ושם, אני, עוד אנשים. ואצלי זה נהיה כבר צורך בשלב מסוים. כאילו ממש, כזה, הייתי כבר מחפש עם העיניים מי אפשר לעזור לו וזה. אבל בקטנות, לא שהייתי הולך בכוונה. וירושלמים אוהבים לדבר, ככה מספרים סיפורים, איך הם עלו לארץ, איך כל הדברים. ותוך כדי גם סיפרו שהם ביקשו מאנשים עזרה והכל, אבל כבר נמאס להם לבקש, כי אנשים ממהרים, הם לא מאשימים אף אחד, אבל אנשים ממהרים והכל, אין להם כבר כוח לבקש, אז הם לא מבקשים יותר. וזהו, ואז אמרתי שאולי צריך לעשות איזה משהו שיזהה את אלה שרוצים לעזור, ואז הם יוכלו לדעת שהם לא יהיו מתוסכלים עוד פעם מהעניין הזה. בסופו של דבר, כשיצאנו לדרך, אז באמת אנשים התלהבו, ואנחנו מקבלים פידבק כאילו מכולם, גם מהמבוגרים וגם מהצעירים, וזה סוג של חגיגה כשאנחנו מגיעים לשם. $5 אבוקדו. תודה רבה, מניתי אז אתה יקיר. מה שיפה זה גם שאנשים נהנים בהתנדבות. זה לא התנדבות שאתה עושה שעות בשביל לקבל מלגה, למרות שאנחנו במגעים כן שזה יהיה, שאנשים יקבלו, אם זה מחויבות אישית בבית ספר וכאלה. נכון לעכשיו הם לא מקבלים על זה כלום. עכשיו לא מקבלים על זה כלום, אבל אנשים, כמעט כל מי שבא, אני אגיד את זה אחרת, כל מי שבא ואין לו שום בעיה מבחינת לוח זמנים להמשיך, ממשיך. כאילו מרצון, כי זה ממש ממש סיפוק שקשה לי להסביר אפילו. יש אנשים שאנחנו יודעים שהם כבר העבירו את הקניות שלהם ל5-7 בימי חמישי, שזה כבר נהדר. חוץ מזה, יש מספר מסוים של מבוגרות שכל פעם מחפשות אותנו. ואז ישר הן רצות אותנו, לא, איפה אתם, מחפשים אתכם וזה, ולמשל, יש איזה אחת שכל פעם שהיא עוברת, היא נותנת לי נשיקה בראש. וכל פעם היא כאילו רצה אלינו, איפה אתם? מחפש אתכם חצי שעה וזה, זה לא הגיוני, כאילו, וזה. ואנחנו, כשאנחנו רואים את אסתר, אנחנו יודעים שצריך לקרוא לכולם ביחד, וזה קרנבל שלם, וכל המוכרים אפילו יודעים, הנה החברים של אסתר, ואנחנו עוברים עם השירה שק בכל פינה בשוק, אנחנו עוברים איתה ככה בשיירה, בכל מקום עוברים, לוקחים שקים.
פה. כן, זה המנה העיקרית. אני נשמה כמה פעם. יש כאלה פרקה בשביל לצלם שם. עוזבים, שאנחנו יורדים למטה. השם לשמור אותך. שבת שלום, להתראות.